אסרי, גבי כנפו, תראו איך התחבורה שלכם, לאיפה הבאתם את העיר אשדוד, לאיזה כאוס. לאסרי, זה התחבורה המתקדמת. תסתכל. תראה מה זה, תחנה שמשמשת 253,000 תושבים לערך. תראה איך זה נראה, דיר חזירים, לאסרי, תראה איזה פקקי ענק. זה התחבורה המתקדמת. זה התחבורה שמובילה מהרכבת, ככה. תסתכל, אסרי, תסתכל, אני רק מצלם. חבר'ה, תסתכלו, הפקק, תראו איך זה נראה, תראו לאיפה הוא הביא אותנו. תראו מה הולך פה, חבר'ה, תראו מה הולך פה בעיר אשדוד, תראו. לאסרי, אם יש לך קצת טיפת כבוד עצמי, באמת, אני רציני, תעשה טובה לתושבים הציונים, הלאומים. תעזוב את העיר אשדוד, באמת. הגעת למצב שפשוט, תשמע, אתה שנוא, אתה דרדרת את העיר הזו בכל מקום שנגעת בו. סליחה, חוץ מחרדיזציה. תסתכל, אסרי, תסתכל את התחנה הקטנה הזאת. תגיד, זה משרד התחבורה. תראה, אבל איפה אנשים חונים? בפרדס הם חונים. תראה איזה כאוס תחבורתי. לאיפה דרדרת את העיר הזו? חבר'ה, הוא דרדר אותה בכל דבר שאני בודק. כל דבר, תסתכלו מה הולך פה בביג, תסתכלו ברכבת, ביציאה, תסתכלו, חבר'ה, תסתכלו. אני אמשיך לצלם לכם, והפקק הזה מסתרך לאורך כל היציאה. לאסרי, העיקר העיר שלך יפה, המעטפת יפה, ואתה עוד רוצה להביא לפה 70,000 יחידות דיור, גולדקנופ רוצה להביא לפה, על התשתיות האלה אתה עוד רוצה להעמיס בשביל לשבת על הכיסא. תראה מה עשית, תראה מה הולך פה, לאסרי, גבי כנפו, העיר שלך גמורה. לא נזכור ממכם כלום, באמת. הרי אתם תלכו בסוף, עוד 5, עוד 10 שנים, אתם תלכו, אתם לא תישארו, לא לעולם חוסן. תראה איזה כאוס תחבורתי, תראה מה הולך פה, לאסרי. שמע ישראל, אני בכוונה לא עליתי לשידור, פשוט שתראו באיכות טובה יותר. כן, אל תשפשפו את העיניים, אתם רואים טוב. תסתכלו את הכאוס התחבורתי. וזה על הציר. איך הוא אמר, רכבת, הוא עלה על קו מספר 1, והוא אמר 6 דקות, הוא עלה בצהריים. תראו מה הולך בעיר אשדוד, תראו מה לאסרי הביא, לאיזה מצב הוא הביא. חבר'ה, אני ממשיך ללכת, אני לא אעזוב אותו. אני פשוט רוצה לחשוף את האמת, רק את האמת. כל אותם אנשים, בוחרי לאסרי, בוחרי גבי כנפו, כבר לא נשארו להם בוחרים. אין חרדים, הם לא שווים כלום. 2 מנדטים, הוא לא ראש עיר, בפועל הוא לא ראש עיר. תסתכלו מה הולך, תסתכלו, מסכנים, אני אומר לכם, התושבים מסכנים. לא יכולים לשמוע את השם הזה. כבר 17 שנה, שם מאוס. רק מפרסמים, המטה גשמים, זה המטה גשמים. הוא מספר לכם, המטה גשמים מתפקד, הורדנו את רמת הכוננות. המטה גשמים שלך זה מתנהל כמו הפרויקט של רביבו. לאסרי, תראה מה הולך פה בעיר אשדוד, לאסרי. אתה בלשכה שלך בטח לא עם סחלב. תראה לאסרי, אני אמשיך ללכת ואני אראה לך ולכל התושבים מה עשית עם הפרויקט של ה-750 מיליון שקל הזה. לאיפה דרדרת את העיר הזו? לאיפה דרדרת? אתה בא, מעלה לי, לא יודע מי מחזיק לך את הפייסבוק, מעלה לי, העיר הכי יפה, החופים הכי יפים. אתה מתגאה לי בטבע שבורא עולם יצר אותנו, אבל כל מקום שאתה נגעת בו זה כישלון. כל מקום במוניציפליה זה כישלון. אין לך זכות בכלל לנהל את העיר הזו. אתה פשוט בובה על חוטים. אתה פשוט כישלון מהדהד. אני אמשיך ללכת עד לסיטי. תסתכלו חבר'ה, אני ראיתי את זה
אני אמרתי, אני לא מפסיק לצלם. תראו איזה כאוס תחבורתי. אלוהים ישמור, אלוהים ישמור. זה משהו שלא היה אף פעם באשדוד, דברים כאלה, עד לפני כמה שנים. עד לפני כמה שנים, אין דבר כזה, לא היה קיים. העיר עם הכבישים הנוחים ביותר. אתה חותך את העיר ב8 דקות, 10 דקות, צפון, דרום, מזרח, מערב. להגיע הבית, עדיף ללכת איך הוא אמר? תדבשו, נכון? תראו. תראו מה הולך בעיר אשדוד, חבר'ה, תראו. פשוט כאוס תחבורתי, ואני אמשיך ללכת. חבר'ה, אני כבר יצאתי מהרכבת, אני עוד מעט מגיע לסוף הכביש. שלא יגיד לכם שמשקרים אתכם. אני מראה לכם אך ורק את האמת. חושף אך ורק את האמת. ואני אמשיך לחשוף את האמת. אנשים כאלה לא צריכים להיות בניהול עיר. הם יכולים אולי לתת אקמול. הם יכולים להיות מחסנאים, סליחה. לא יותר מזה. מוניציפלי הם לא מבינים. מה שצילקר בנה במשך 40 שנה הוא הגיע והרס את הכל. תראו מה הולך פה, אני אמשיך לצלם. אני אעשה קצת ספורט היום. פשוט מאוד, זה קטסטרופה. חבר'ה, תפיצו את הסרטון. אני בכוונה לא פתחתי שידור חי. שאתם תראו ב-K4 בצורה איכותית את האמת. תראו לאיפה זה מגיע. חבר'ה, אני אומר לכם, אני הולך ברגל וזה מטורף. אין מילים לתאר את זה. חבר'ה, תפרסמו בידיעות אשדוד, תפרסמו בשבוע באשדוד אצל מנחם גלילי, כאן דרום, אשדוד for you, הצינור, משרד התחבורה, איפה שאתם רוצים תפרסמו את זה. קחו, תפרסמו. אנחנו רוצים להוריד את האמת. אין פילטרים אצלנו, פילטרים לא יהיה, אין. לא יקנו אותי גם ב1,000,000 שקל, לא קונים אותי ולא ג'ימי. אנחנו תושבים כבר קרוב ל50 שנה, לא היה דבר כזה מעולם. תראו מה הולך, תראו. מטורף, וזה ממשיך, ועוד מעט אני אגיע לבית חולים אסותא. חבר'ה, הסרטון הזה ממשיך, ואני רוצה להגיד לכם שזה מגיע עד מנחם בגין. חבר'ה, תסתכלו, מנחם בגין שם. תסתכלו. פשוט מאוד. אני אומר לכם, זה נראה ממש כמו בלוס אנג'לס.